שלום לכם, מסטדיון גרין כאן בנוף הגליל. נוף הגליל רוצה לברוח ולפתוח פער כמה שיותר מהר שם בפסגה ולהיות די לבד, והיום מארחת את הקבוצה שחוטפת חמישייה לרשת שלה במחזור הקודם, הפועל עכו. אלי כהן מתארח אצל ירון הוכנבוים, תכף מתחילים. הפועל נוף הגליל במקום הראשון עם 24 נקודות, היא בירוחת לכולם פער של 2 נקודות שם בפסגה. עכו במקום 11 עם 13 נקודות בלבד, וכמובן הראש של הכחולים כאן בבית לעשות עוד תוצאה חיובית היום ולקחת, להשאיר את כל הנקודות כאן בבית. עכו כל כך אופטימיים, מתעלמים ממה שעבר עליהם במחזור הקודם ורוצים היום כמובן לצאת מכאן עם תוצאה חיובית. שני הקפטינים, גם דיין וגם אופק אנטמן, אחד ליד השני, עם הצוות שיפוט, שופט מרכזי, יואב מזרחי, עוזר שופט ראשון, יואב אפרים יואבוב, עוזר שופט שני, שר ארבלי, שופט רביעי, מיתר שמש, בין שני המאמנים שתמיד צועקים, וצריך לעבוד שעות נוספות היום בשביל להרגיע אותם. שלוש שריקת הפתיחה והכל מוכן כאן בנוף הגליל. רס טוויזר, מלך השערים של הליגה, שבעה שערים, מוביל את הכיבושים בליגה שלנו, והיום צמוד קשה מאוד מול ג'יניה ברקמן, פדרו בטראצ'י ודויד אקאווה. והנה עכשיו המשחק יוצא לדרך עם יובל אורן. הכדור הולך חזק, אבל אקאווה ראשון לכדור הזה, מנסה להרחיק אותו, ואחמד זהי, שחקן אלן. אלן, צהריים טובים חבר'ה, שלום לכם כאן מסטדיון גרין נוף הגליל, מארחת את הפועל עכו. אצל ירון יש רק משימה אחת, להשאיר את כל הנקודות כאן בבית ולפתוח עוד פער. עכו מתעלמת מהעובדה שסופגת חמישייה לרשת שלה, והיום גם המאמן אלי כהן וגם הבעלים והמנהלת קרן בן נשל עוברים בין השחקנים עם ראש מורם, ואני אומר לקרן, קרן תראי, חוגג הלך לאבו דאבי, הביא 200 מיליון שקל. אם את קרן תלכי קצת יפה כמו שאת יודעת לדבר ויודעת, 300 תביאי כסף, ואני בטוח שהיא שמעה בעצה שלי. אבל היום קודם כל צריכה לנצח בשביל לסלול את הדרך הגדולה לאבו דאבי. המשחק כמובן בלבן מלא, זה הפועל עכו עם נגעות של אדום וכחול, זה הפועל נוף הגליל שתוקפת את השער של אנטמן, שכל כך ירצה לשכוח מה עבר עליו במחזור הקודם. נוף הגליל עם סגי מלול בשער, ג'יניה ברקמן, פדרו פטראצ'י, דויד אקאווה, מתן פלג חוזר סוף סוף להרכב. הנה הביתה הראשונה של עכו, אבל לא ככה. אלי בלילטי, חמוד ג'אבר, רועי שוקרני, גיא דיין, מתיוס לימה ווהיב חביבאללה עם 11 של ירון הוכנבוים. עכו עם אופק אנטמן, ג'ורג' דיבה, עלי קייל, ג'פרי נוסבאום, אוהד אלבוליה, אלון דרעי, ערן ביטון, רועי רבינוביץ', אחמד זהי, רז טוויזר, מלך השערים, ויובל אורן, עם השחקנים של אלי כהן, שופט המשחק, יואב מזרחי. כמובן שהכל כאן מוכן לקבלת אחלה משחק. תמיד הבטחתי לכם בתקופה האחרונה שערים, ואני אפתיע אתכם עוד משהו ששמעתי במסדרונות של עכו, ואני מקיים. נכון. וואי בחביב אללה, נלחם, אבל הכדור עובר. הנה אנטמן עם הכדור. הקו האחורי של ג'ורג' דיבה, עלי קייל כמובן. עם השחקנים של עכו, סיפור מאוד מעניין עלי קייל שחוזר לשחק, והיום שמענו את הציטוט שלו שהוא מוכן לשחק בביתר ירושלים,
אבל הראש צריך להיות היום לעבור את המשוכה הזאת. הנה פדרו בטרץ' יעלי קייל נוגח את הכדור לאמצע, מחמוד ג'אבר משתלט על הכדור, יכול להיות שם מעניין עם רוי רבינוביץ', ג'אבר מפסיד את הכדור, הנה עולים קדימה, ג'פרי נוסבאום משתלט על הכדור, ג'פרי שולח את הכדור קדימה, יכול להיות שם משהו טוב, אבל עירם ביטון נופל, הכדור עדיין משוחק, ביטון נלחם על הכדור הזה, ועכשיו הכדור הזה נעצר, כי השחקן של אקו על הדשא, אקו פותחת טוב את המשחק הזה. שם דחיפות, שם בלגן, ואנחנו שואלים מה מצבו של אחמד זהי. אלי כהן כל כך עצבני ורוצה כאן כרטיס. אחמד זהי תכף יקום, המון בריאות נחל לשחקן המוכשר הזה, פותח בהרכב של אלי כהן. ושלוש דקות כבר יש לנו שם בלגן בסוג של דרבי צפוני הזה. ג'ורג' דיבה עולה קדימה, עלי קייל עולה קדימה, כל הגבוהים בעצם של הפועל אקו נשלחים קדימה, האם נראה הפתעה. וואי וואי, אלי כהן ממש לא רגוע שם על הספסל, המאמן של הפועל אקו רוצה כרטיסים כבר, כרטיסים מצווים לראות. אחמד זאי בסדר, ואני ג'פרי נוסבאום לוקח את הכדור הזה, לא ג'פרי הולך לאחור, אקו בהזדמנות ראשונה מעניינת, הכדור עכשיו עולה, גבוה, הנה נגיחה, אבל הכדור הזה יוצא החוצה. ג'יניה, אני דיין הולך למאמן שלו בעוד התייעצות, שמאל הולכים, אוהד נעשה, אבל שם נמצא בלילתי. רואי שוקרני עושה סיבוב, אבל הכדור ביד נחטף, איי זה כואב, יש שם דחיפה קטנה, טוויזר נופל, טוויזר הולך לאמצע, נגיע לאחור, דיבה, הנה ג'פרי נוסבאום, באמצע כדור משוחק, אולי עכשיו נראה משהו, טוויזר ניסה, אבל יובל אורן לא מצליח למסור את הכדור לכתובת שלו, רואה שוקרני פעם אחר פעם שומר את הכדור ברגליים שלו, הולך לג'יניה ברקמן, ברקמן רואה את מתן פלג שחוזר להיות כמובן לשחק בגלל שסיים את העונש של הצובים, הולך לפדרו בטרצ'י, פדרו במרכז ההגנה, דוד אקווה, ג'אבר אקווה, הנה עכשיו הכדור משוחק אצל רס טוויזר, לא טוב. אריאן ביטון, ביטון מקבל את הכדור בחזר, רוצה לבוא, זה משהו יוצא לו מהרגל. ג'אבר, הנה פדרו, מישהו חייב להעיר את המשחק הזה, ואולי עכשיו ג'יניה ברקמן שולח את הכדור חזק לרוי שוקרני, משתלט על הכדור, שוקרני אוהב, חביבאללה נמצא שם, חביבאללה הולך לפינה, מנסה לעבור את קייל, מחליק, קייל חוסם, תכף מאוד קייל, עלי קייל, שם מחייב, הכדור יצא החוצה. אנטמן, שוקרני מנסה לקפוץ, אבל מעליו רואי רבינוביץ', ג'פרי אומר לשוער זה שלך, אני לא מתערב, כך
גני נוסבאום מתחיל את ההתקפה מצד ימין. ג'פרי קצת נחסם, שולח את הכדור לאמצע, הכדור לא עובר את מחמוד ג'אבר. הנה עכשיו גיא דיין מנסה, נופל גיא דיין, אין כאן עבירה, אמר השופט. יובל עושה עבודה טובה, הכדור נשלח חזק מאלון דרעי. הנה פלג, יפה, עקב כל כך יפה של ג'יניה ברקמן, שוקרני, מרוויח את הכדור שמאל אלי בלילתי, מעלה את הכדור בלילתי לחביב, אללה! וואי וואי, איפה נמצא ג'יניה ברקמן? איזה שחקן. שתי נגעות הוא כבר מול השוער. אנטמן. עוד אלביליה. בשיח אלבוליה עם השוער שלו. אנטמן. שוקרני, נלחם על הכדור, טוויזר, קופץ, לא משיג אותו. או פעם הכדור דרך האמצע. שם נמצא שחקן רועי רבינוביץ', מפסיד אותו מיד. הנה רבינוביץ' מתקן את הטעות שלו, רבינוביץ' הולך שמאלה. נמצא שם ג'פרי נוסבאום. ג'פרי מתחיל לעלות קדימה. נוסבאום משנה את הכיוון לצד השני. אירם ביטון, אחד על אחד מול מתן פלג. ביטון עדיין נותן את הכדור לאוהד אלבוליה, אבל הכדור הזה הולך לקרן מהרגל של מתן פלג. התקפה מסודרת של הפועל אקו שמשיגה בסופו של דבר את כדור הקרן, ומי שהולך לפינה זה אירם ביטון, 18 על הגב, הצטרפות של 5 שחקנים בלבן. אירם ביטון, 9 דקות וחצי של כדורגל, אקו מחפש את הראשון. הנה הכדור של ביטון, עולה קדימה, אף אחד שם בשביל לנגוח, והכדור מהרגל של מתאוס יוצא החוצה לקרן. לא יודע לעשות הגנה, אבל יורד למטה בשביל לעזור. מתאוס לימה קרוז. בצד השני נמצא כבר אירם ביטון, שיקח את הכדור הזה גם הפעם. אירם ביטון. ביטון מלא את הכדור גבוה, ניגח אותו. בעצם אף אחד לוקח את הכדור הזה או פעם. מנה כדור, שלח רוחב. אולי עכשיו נראה סוף סוף ביתה של אקו. הנה הכדור עולה, אופה, הנה ניסיון, אבל הכדור מג'יניה ברקמן נלקח מלפני ג'ורג' דיבה. ועכשיו אופה, פדרו פטרצ'י שם לזה סוף, שולח את הכדור עד לימה קרוז. פלג, הכדור נשלח לוהיב חביב, אללה לא מצליח להשתלט, כי וואהיב, כי קייל שם, קייל מיד חוזר לעמדה, עלי קייל. וואהיב היה שחקן טוב, יש חמודי, יש בירם, יש לואב, משפחה מבורכת בשחקנים טובים, קייל. ברקמן, פדרו, ג'אבר. עושה את העבודה באמצע מחמוד ג'אבר, מחלק את הכדורים איפה שצריך, ברקמן, מבין שצריך ללכת הביתה, לשוער שלו. הכדור גבוה, שוקרני בנגיעה לוהיב חביב אללה. חביב מבצע את העבירה, שופט רק מזהיר אותו. עולים קדימה, הנה הכדור עכשיו דרך רובינוביץ' לביטון, מתקדם, עדיין ביטון לוקח לעצמו מקדימה, חזקה מדי רם ביטון ומפסיד את הכדור. מתן פלג, הנה מתן, שוקרני בנגיעה, מחזיר לו את הכדור למתן פלג. דיין, הולך לדיוויד אקווה. ולבדלתי שוב לדיוויד אקווה. פדרו, הכל סגור, אז דרך האמצע, מחמוד ג'אבר בנגיעה, לאלי בלילתי, בלילתי חייב להחזיר לו את הכדור, זה מה שעושה, למחמוד ג'אבר, ג'ורג' דיבה בא אליו, מחמוד דיבה, גבוה ממנו, חוטף את הכדור לפניו,
אבל הכדור עדיין נשאר לנוף הגליל. לימה קרוז נותן לרועי שוקרני, משאיר את הכדור לדיין. דיין או פעם למחמוד ג'אבר. ג'אבר עוצר, מרים את הכדור הזה, מנסה לנגוח, אבל הכדור הזה לא מגיע. או פעם שם אלי בעלילתי. בעלילתי רואה את מחמוד ג'אבר, רואה את דיוויד אקאווה, מחזיר לו את הכדור. אקאווה, ג'אבר, מתחיל להתקדם. רואה את מתן בלג, אבל כל כך רחוק. הנה עכשיו הכדור, נא למתן בלג! איכשהו מצליח להשיג את הכדור לוהב, חביב אללה. וואיב, עם הגב לשער כל הזמן, מחזיר למתן פלג. פלג, דיין. שוב ברקמן. לחץ טוב של טוויזר. בכדור עכשיו אצל סגי מלול. סגי יוצא קדימה, שולח את הכדור חזק לוהיב, חביב אללה. מול עלי קייל. חביב אללה על קייל. מי יגבור? כדור קרן לנוף הגליל. וואי בבלח מחליק, אבל בסופו של דבר מהרגע של קייל יש לנו קרן. הוא אוהב והוא יודע לסובב את הכדור לרשת. גיא דיין. אנטמן צריך לשמוע את ההצעה שלנו. גיא דיין, שוקרן לידו. דיין מעלה את הכדור מסובב. הכדור הזה מורחק, אין שם אווירה. הנה עכשיו קלימה. קרוז לימה. אחד על אחד. הנה הכדור עכשיו עולה גבוה. משתלט עליו שוקרני. ג'אבר. ברקמן, הכדור הזה יוצא החוצה. הנה ברקמן, פדרו, דוד אקאווה. דיין. גיא דיין שולח את הכדור חזק לרועי שוקרני, מתן פלג משתלט על הכדור. איי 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 איי, יצא החוצה. אוהד אלבוליה. פלג. אלון דרי. הנה ג'יניה ברקמן נותן את הכדור לאמצע, לגיא דיין, לשוקרני. תראו את ברקמן מתקדם, ברקמן שלח את הכדור ללימה, אבל אי תיאום שם בין השחקנים. אנטמן. אקאווה, הכדור יוצא החוצה מאחמד זהי. לימה. מחמוד ג'אבר שולח את הכדור לאמצע, לדיין, בנגיעה, ללימה. דיין עדיין מנסה לשלוח את הכדור ללימה, אבל הכדור לא מגיע. עכשיו לימה נותן את הכדור לצד השני, דרך דיין, למתן פלג, פלג, לשמאלית שלו, שולח את הכדור, לחוץ. אנטמן. שחק עדיין לא מתעורר. 17 דקות של כדורגל כאן בין אקו לנוף הגליל. חשבו שילך יותר חלק אנשי נוף הגליל, אבל נוף הגליל יודעת להתעורר במחצית השנייה, יודעת לכבוש במחצית השנייה. שבוע שעבר 3-0 מפרקת את הפועל פתח תקווה, שולחת את מסיידגו הביתה, מאמן המפוטר
של הפועל פתח תקווה. ועכשיו שוקרני מתקדם, רואה את מתן פלג, שולח לו את הכדור, עדיין מחכים להכנסת כדור טובה של מתן פלג. פלג, איש שוקרני, עכשיו טוויזר עולה קדימה, דוחף, טוויזר, שוקרני, נותן לכדור לצאת החוצה. עוד אלבוליה, כדור יוצא החוצה, אורן צוליה, אלבוליה לאורן, לא מסיק את הכדור הזה, הנה שוקרני, אורן עושה את הסיבוב, עדיין אורן לאחור, פיתון, רבינוביץ', נוסבאום, ג'פרי מעלה את הכדור, חזק מדי, טוויזר חיכה לכדור טוב, אבל ג'פרי לא מגיש את הכדורים במקום הנכון. ג'יניה ברקמן לא מחכה, מתחיל את ההתקפה הזאת. הנה ג'יניה ברקמן. ג'אבר נותן למתן פלג. שוב ברקמן. דיין אומר לו, תן לי, אני אנהל את העניינים. דיין פדרו בטרצ'י הולך להיות בלם בנוף הגליל לדויד אקווה. ברקמן, כדור חזק שלו עולה גבוה לשוקרני, אבל אוהד אלבוליה שם קוטע את התקפה הזאת, הכדור לאורן, אבל אורן נחסם קשה מאוד עם החוכמה של פדרו בטרצ'י. ברקמן נותן את הכדור לדיין, גיא דיין שולח את הכדור, לא טוב, שוקרני איכשהו בנגיעה ללימה, הולך לימה, לימה מנסה לבות, אבל הכדור הזה נחסם מג'פרי נוסבאום ששם את הרגל. נוסבאום נותן לחברים שלו לעלות קדימה דרך אחמד זהי, מתקדם אחמד ורים את הראש, מחכה לעוד הצטרפות, הכדור לאמצע דרך אלון דראי. אלבוליה לא מסיק את הכדור הזה, הנה חביב אללה עם העקב, לא טוב, קייל עושה עבודה טובה. דיבה, נוסבאום, כדור עכשיו של שוקרני, נכתב שוקרני בנגיעה, נותן את הכדור ללימה שנופל, והשופט אומר קום. דרך האמצע מתחילים מאלון דראי לביטון, מתחיל להתקדם רבינוביץ', רואי רבינוביץ' עדיין שם, נותן את הכדור לביטון, הולך עוד ימינה לג'פרי נוסבאום, אחמד זאי שם, חטיפת כדור, והכדור עכשיו מגיע ללימה, מתאוס לימה מול ג'ורג' דיבה. תראו את המירות של חביב אללה מחכה לכדור, הכדור נשלח אבל כבר התאום בין השחקנים, והכדור דרך ג'פרי נוסבאום יוצא החוצה. אלי בללתי, מחמוד ג'אבר, שוב בללתי, שולח טיל חזק, ביתה מאשר הגבעה כמובן. אופק אנטמן שומר על רשת נקייה עד עכשיו, 21 דקות של כדורגל, עדיין תיקו 0 כאן בנוף הגליל. רבינוביץ', תתן שם פלג, שולח את הכדור לג'פרי נוסבאום שעולה קדימה, אף אחד לא מפריע לו, מתחיל להתקדם, שולח את הכדור לאחמד זהי, אחמד, אחד על אחד, יופי של כדור לג'פרי נוסבאום, הנה הרגיחה, אבל הכדור הזה לא מגיע לראש, יש שם עבירה. תרים את הדבר הזה, צ'ופצ'יק.
כן. עכשיו ברקמן, דיין. גיא דיין, אבל לפלג תעלה, תעלה קדימה, אבל פלג כל כך צמוד אליו עד אלבוליה, אז לא נוטל לו לעלות קדימה. מחמוד ג'אבר, עקבה, שוב הכדור דרך דיין, כשלא הולך באגפים, הולך דרך האמצע. עכשיו נעזרים במתן פלג, אבל הכדור בנגעת יד. כן, אני מופתע את האמת, אני מופתע מעכו שעומדת טוב על המגרש, ומדי פעם גם יובל אורן מנסה להכניע את סגי מלול, אבל אמרנו ושיבחנו גם במשחק במחזור הקודם את ההגנה כל כך יציבה בהנהגתו של גם ברקמן וגם פטרצ'י ודיוויד אקאווה, פשוט תיאום מוחלט בין הקו האחורי. ואני אשאל עוד פעם, מי יכול להפקיע מול השחקנים האלה בצד השני? האם נפקיע עכשיו? שוקרני בנגיעה לדיין, ואם חביבאללה עושה סיבוב ויותר מדי סיבובים, חביבאללה אם ידע למסור בזמן, אם ידע לעשות את הטאץ' האחרון, אין ספק שמדובר בשחקן אדיר, יודע לשמור את הכדור בין הרגליים. אבל כן, הפסל שאנחנו נצלם, אני מבקש מהצלם שלנו שיקח את הפסל שם, אם זה התכוונת, זה? אירן ביטון, עקב לאחור, אלבוליה. כן, זה תופס היום, זה תופס היום. תראו את מחמוד ג'אבר איך מחלץ את הכדור. בוא נראה, ג'אבר מתקדם, חייב למסור, הולך סבולה לחביבאללה, לא מקום שהוא אוהב להיות שם. חביבאללה מחזיר מיד את הכדור לאלי בלילתי, פעיל מאוד באגף אלי בלילתי, נעזר במחמוד ג'אבר. ג'אבר או פעם לא אוהב חביבאללה, רואה שוקרני רוצה את הכדור אבל הכדור לא מגיע אליו, עדיין חביבאללה שולח את הכדור לאמצע לגי דיין, אבל הוא עם הגב לשער, דיין נופל ומיד חוטפים את הכדור. עכו עולה מיד קדימה דרך אלון דרעי. ג'אבר נשאר עם ההתקפה הזאת, אולי ג'אבר, כן ג'אבר חייב להגיש את הכדור, ועכשיו דיין שולח כדור טוב אבל אף אחד שם, אבל כשהכדור מדיין אז אוהד אלבוליה נוגח לקרן. גיא דיין, כדור קרן לנוף הגליל שרוצה שעבור 25 דקות לעלות ראשונה על הלוח. הנה גיא דיין, כל הגבוהים של נוף הגליל למעלה מחכים לכדור של השחקן הטוב הזה. דיין מתקדם, גיא בשמאלית שלו מסובב, כמעט ראינו את הראשון, כמעט כמעט כמעט, ואתם פלג הוא זה שנוגח וכמעט מכנח. דוד אקאווה שרוע שם. אוקיי, חביבאללה הוא הכתובת היום של נוף הגליל. אסי שלנו איש נדיב, מחלק את המים גם לצוות השיפוט ולמיתר שמש. וואי, חביבאללה עכשיו שולח את הכדור למתן פלג ונע קדימה. פלג פותח מבירים, טוויזר בא אליו, מה עושה פלג? טוויזר אומר לו שוקרני המתן, כשמחה אתה, אתה יודע לתת. ועכשיו הכדור למתן פלג,
אבוליה הולך הביתה, שולמייסטר החזיר שער במחזור הקודם, שער והשוער שלו הוציא מהרשת את השער הראשון של נגד פתח תקווה, שער עצמי אומלל, ג'פרי נוסבאום שולח תכדור חזק, ג'יניה לקח לאט, הולך הביתה לסגי מלול, מלול שולח תכדור חזק לאמצע, חביבאללה מנסה לנגוח אבל לפניו אלון דראי, פלג בא לאמצע, דיין שוב דיין, סוויסר לוחץ אותו, ג'אבר בנגיעה, שולשים בנוף הגליל, דיין רואה את לימה שולח לו את הכדור חזק לאנטמן, אנטמן כדור חזק ואל אורן עושה לנגוח אבל הכדור לא מגיע לראש שלו, מלך שם חביבאללה גם יודע להשתלט על הכדור, הכדור מוגח שמאלה אלבוליה, טוויזר שוב לאלי קייל, יציב בהגן אלי קייל נותן את הכדור לטוויזר, מתחיל להתקדם רס טוויזר, שולח את הכדור לאלבוליה אבל הכדור לא מתואם והוא עובר אותו, איזה צעקות שם של נקוין, חביבאללה מתחיל את התקפה הזאת וכדור יוצא החוצה, חביבאללה לא יצא הכדור, עדיין רואים חביבאללה, חביבאללה אחד על אחד מול קייל, לא יוצא הכדור טוב לדיין, יגאי הדיין, חשבנו שנראה את הראשון, חשבנו שנראה את הראשון של נוף הגליל, אלבוליה כרטיס טוב, מספר 3, אקו או אלבוליה. מצב מעניין לנוף הגליל, דיין שואל את המאמן מה עושים, אדוני המפקד, עכשיו הנה הביצוע של גיא דיין, שולח את הכדור חזק לראש של דוד אקאווה, נגיחה, אקאווה מנסה לעשות את הסיבוב, אלן חבר'ה אקאווה, אבל תראו ג'פרי נוסבאום, אקאווה שולח את הכדור, יכול להיות מעניין, שולח את הכדור למטעם פלג, פלג מנסה להחזיר את הכדור, לא טוב, כן אתכם אני אני אקח אותך לפני כמה ימים, מחזור אחד אחורה, גם אותו דבר, נוף הגליל לא הצליחה במחצית הראשונה לכבוש, המשחק השתיים 3-0, אמנם עם שער עצמי כל כך אומלל, אבל לשלושה שערים שידרתי לכם, אל תגיד נואש אף פעם, אבל גם אקו יכולה לכבוש במשחק הזה, אני חושב שהם שולחים ומעזים, ואם נוף הגליל חשבה שהיא תגיע לקבוצה שמרוסקת לאחר החמשייה שקיבלה, אז הם בהחלט טועים. אבל שוב אני שואל, מתי לימה קרוז, השם המחייב הזה, המתיוס לימה, השחקן הברזילאי של נוף הגליל, סוף סוף יקבל כדור טוב, כי אנחנו יודעים את היכולות של השחקן הזה, כן. מצוין. יציב מאוד ולא נותן לכל הציטוטים היום שנשמע פה ושם לפני המשחק, אני אומר לו עלי איפה הראש שלך, הוא אומר לי רק במשחק הזה, רק בנוף הגליל, הוא כמובן פוסל כל מיני דברים שנאמרו עליו היום
והראש שלו במשחק הזה, זה האיש במרכז התמונה. עכשיו אתם רואים אותו, עושה עבודה טובה, הסיפור האישי שלו גם טוב, אחד שפרש ושוב חזר, אבל בסך הכל, אגב, הסתכלתי גם על הנתונים שלו, ראשון בטאקלים, ראשון בכל כדור בקבוצה, הוא מוביל את אקו, ובשבילהם ובשביל ההנהלה מדובר כאן בנכס. לא אתפלא אם עלי קייל יעשה את הדרך הקצרה בקרוב בליגת העל, אבל צריך עוד להוכיח לנו איזה כישרון יש לשחקן הזה. אבל אמרת קייל, אמרת משפחה מרובת שחקנים, לואב קייל, בירם קייל, חמודי קייל, אוהיד קייל, אקרני קייל, זה משפחה שעדיין שם יודעת לגדל בג'דיידי כמובן, שחקנים אלה תמוזים, כותב את הכדור, אבל יש שם נגיעת יד. ג'יניה ברקמן לא טועה. הייתם את הביתה הזאת. אנטמן לימה חביב אללה, הנה מתן פלג מתחיל להתקדם, פלג שולח את הכדור ויוצא החוצה. מתן פלג שולח את הכדור לאף אחד, עוזר הכדור לרגל שלו, מתן פלג שולח את הכדור, אי זה כואב לגוף של אלון דרי. פלג שוקרני מחיכה לכדור, אבל גיא דיין עושה את הסיבוב, חביבה לנותן לגיא דיין, כמעט יופי של הצילה של השוער אנטמן, לא נגמר. מתיוס עושה סיבוב, מתעתה שם בג'פרי נוסבאום, נוסבאום זוגר אותו טוב, מתיוס עם הסיבוב, נוסבאום שם את הרגל. הכל הולך לאט, אבל חכם חביב אללה מוריד לי דיין, ומעל כולם אופק אנטמן יודע להדוף. ג'אבר בלילתי שוקרני, הכדור הזה עולה גבוה אבל ננגח לטוויזר, מתן פלג שם את הגוף, ברקמן פטרת שיתרו את המירות שלו ושל השוער סגי מלול, אבל זה שלי, אבל הגבוה של מלול לא טוב. אלי ביטון עוזב את הכדור לאוהד אלבוליה, שופט יואב מזרחי מחזיר אותו. טוויזר עובר את הראשון את השני, שלישי נתקע, אלבוליה דרעי לאמצע, הנה עכשיו ביטון שולח את הכדור ימינה, מדינוביץ', ג'פרי זאי, אחמד זאי עוצר את הכדור, חייב עזרה שם, אחמד זאי עושה את הסיבוב, עדיין אחמד זאי, ביטון שם, רבינוביץ' שם, זאי הולך הביתה, עכשיו הוא מצליח לתעתע שם באקווה שאומר, אני עוזב אותו וחוזר העמדה שלי, אלון דרי, אחמד זאי, אנטמן, הנה ג'ורג' דיבה, אלון דרי יכול להיות אופציה לקבלת הכדור, אבל שוב ג'ורג' דיבה בא אליו לימה, דיבה שולח את הכדור חזק לביטון, לאף אחד. ג'יניה ברקמן
שולחת הכדור להוהב, חביב אללה עוצר בווריה, מוהב לדיין שוקרני, בלילתי עוצר, מרים את הראש וגם את הכדור, הנה הנגיחה של אימא לא נוגע, זה עבודה על אוהד על בוליה. פלג עולה, נוגח, שוקרני אוהד אלבוליה, פטרצי הורחק את הכדור, אלבוליה, אורן שם ביטר שלה את הכדור לטוויזר, טוויזר מתעכב עדיין לתוכת אקו עוד כדור חזק, הקאווה דקה הביתה, סגי מלול, חביב אללה, לימה, לימה, לימה מתחיל לפלש את הדרך, ג'ורג' דיבה נופל, שעבר אבל שוקרני לא עובר את השחקן רואי רבינוביץ' פרקן הקאווה אלי בלילתי דיין מקבל את הכדור חזרה גיא דיין בא למתן פלג פלג שולח את הכדור חזק אבל לא עדיין בולי ישר חוסר אותו כל דבר מהר, ג'ניה, לאט לאט, מה אתם מהרים? מה מהר? מה אתם מתנשך להפקיע בול? ברקמן, שוקרני, מתן פלג אבל כל האופציות גורות אז הולך על שוקרני יאללה גיא, יאללה גיא! אלבוליה פלג יש כאן כרטיס צהוב לדרעי טעור מספר 30 עכו אלון דרעי דיין אלי גיא דיין האם נוף הגליל סוף סוף תצליח לכבוש גיא דיין שולח את הכדור לא עובר את הבוליה טוויזר פדרו למה לא במכה סגי מלול פרקמן שוקרני דיין הנה שוקרני שולח את הכדור חביב אללה לא בנבדל מוריד את הכדור דיין למה לא מכוון גיא דיין שני כיוון
פעמיים אוהב חביבה למוריד, זה יגיע דיין, לאותה פינה בדיוק הוא בועט. משקוף שמאלה. עברים שתיים דקות, חצית מאוד מאכזבת של נוף הגליל. אקו יכולה להיות מעודדת, יחסית למה שעברה בחזור הקודם. אנטמן, דיין קופץ, לא מצליח כי מעליו קופץ רואי רבינוביץ' אלג, טוויזר מעליו. ברקמן שם זה כתשולחת הכדור חזק לאף אחד, קייל. הסוד הרחיק לא מצליח, עד גיא דיין, והכדור יוצא חוצה מהרגל של רבינוביץ'. לימה? ליום... אני מתן פלג, אחד אחד נותן את הכדור למתאוס לימה. מתאוס נסגר, מתאוס הולך לאחור. ג'יניה ברקמן רוצה להעיף את הכדור הזה, אומר שלא. למתן פלג, פלג, עוד פעם ללימה. לברקמן, עכשיו לכיוונו של שוקרני. אין אופסייד. שוקרני לא בנבדל, ועכשיו מסיק כדור קרן, לא נגמר עדיין. רואה שוקרני עובר טוב, עדיין שוקרני הולך לפינה, יופי של סטלו של שוקרני, הכדור הולך לקרן. גם המאמן מוחא כפיים לרואה שוקרני, אוהב טוב את מה שהוא עושה, פעם אחר פעם מנסה, ועכשיו הנה האיש והשמאלית גיא דיין. גיא דיין, קרן לנוף הגליל, 44 דקות של כדורגל, דיין מסובב, ידיים של השוער, יש עבירה על השוער. אנטמן, תר שמש מוסיפה דקה אחת בלבד, זו תוספת הזמן. מתן פלג רוצה את הכדור, אולי התקפה האחרונה של נוף הגליל. פלג שולח לוואב חביב אללה, משתלט וואב, בודד את הכדור, נותן אותו לגיא דיין. דיין לוואב חביב אללה, חביב אללה מחזיר את הכדור עוד פעם למתאוס, אבל אף אחד יש לי את ההתקפה הזאת. הכדור הזה נשלח לאורן, אורן מצליח כאילו די לבד במערכה שם. רם ביטון מנסה להפעיל את הלחץ, מתן פלג נופל. אוהד אלביליה עולה קדימה, שולח את הכדור. אופסייד! יובל, נשיג את הכדור הזה. מה קוטה קוטה של הדקות האלה? אבל לא יוצא לעבור את פדרו בפרט שהיה מצוין. פדרו, לשוקרני, שוקרני, לגי דיין. התקפה נגדית של נוף הגליל. מצרפת ג'יניה ברקמן, שם מידי לבד, רואה מלימוס מתאיה, שולח רק את הכדור. אבל עכשיו הוא משתלט. לימה, נותן את הכדור לדיין. דיין, התקפה האחרונה רוצה לבעוט. אז דלה, לא ככה. הנה שלקראת הסיום שנועלת את המחצית המאכזבת הזאת, לפחות מבחינתה של נוף הגליל, בתקווה למחצית שנייה טובה יותר. שוב שלום לכם מאיסטדיון גרין בנוף הגליל. 0-0 נגמרה המחצית הראשונה בין הפועל נוף הגליל והפועל אקו. הקבוצה מהמקום הראשון מערכת המקום 11, אבל כל זה לא עוזר לירון אלי כהן. אז אין חילופים אצל שני המאמנים, ותכף יואב מזרחי השופט שלו יזדקק למול חשיבה במחצית הראשונה. הוציא את המחצית השנייה לדרך, והנה הכדור אצל רואה שוקרני, חטיפה טובה שם של אירן ביטון, נלחם על הכדור ביטון, פותח טוב את המשחק הזה, כנראה את השנייה לפחות, שולח את הכדור על הקו. יובל אורן, כדור חוץ לטובת נוף הגליל. מתחיל להיות קר כאן בנוף הגליל. אהלן חבר'ה, מתחיל להיות קר כאן בנוף הגליל. יש אחלה תאורה, אחלה דשא, אבל המשחק עדיין לא מתעורר לחיים, וכולי תקווה שלפחות... הנה עכשיו אני רואה את צ'וקו, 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 אולי זה הבשורה שאנחנו רואים את צ'וקו לשבע על הגב בנוף הגליל, מתחמם, סימן שמשהו טוב יכול לקרות,
תמיד שומר אותו לדקות האלה, ירון אוכלבון. אצל אלי כהן יכול להיות מרוצה במחצית הראשונה, בקבוצה עמדה והקשיטה מאוד על נוף הגליל את החיים, אבל עדיין חסירה לה את הרגל המסיימת. גם אצל ירון עדיין אין חילופים. הכדור עכשיו אצל ג'פרי מוסבאום, הולך למרכז השדה דרך השחקן אל אלון דרעי. מנסים לעלות קדימה, אבל יופי של שחקן בקו האחורי, פדרו בטראצ'י, בכל עמדה יכול להיות שחקן מעולה, וגם במרכז ההגנה, עכשיו בתובקת קיבלם שמאלי, כשג'י ברקיה, ברקמן הוא הולך להיות במרכז השדה. פדרו שולח את הכדור חזק ללימה, מנסה לגוח את הכדור, שם דיין, כדור טוב, מדי הרגל של... תשמע, מאחר ואין קהל, אז כמו שעבר לחרז, אנחנו יכולים לצעוק כאן העמדה הגבוהה שבנו לנו, אבל לאוזניך בלבד אני לחש שהם קצת מגיעים אלינו לקפה, ואנחנו יודעים להתערבב במקום הנכון, לפי החוק כמובן, לפי הוראות, ולהביא את הסיפורים הקטנים, אבל בסך הכל שומרים על בידוד. תחשוב שדר ערבי מגיע לעמדת השידור בנוף הגליל, שואלים אותך איזה קפה להכין לך, מה חשבתם? מתן פלג, הנה שוקרני, אולי יעשה משהו ויעיר את המשחק כמו הקפה. שוקרני מלא את הכדור ומשיג כדור קרן שם בפינה על ידה. כן, פעמיים. הנה גיא דיין, מסובב את הכדור, הנה נגיחה, כמעט! וואי, ג'ורג' אקאווה, דויד אקאווה, מכאן לוקחים לקרן. כן, כל המשחק של נוף הגליל, אני אוהב את התיקו. כל המשחק של נוף הגליל. אבל מבחינת נוף הגליל לאקו יכול להיות תוצאה חיובית בהחלט. הכדור עכשיו הולך לאלי בלילתי, חזק מדי והיב חביבה לחייב להתעורר בדקות האלה, שורה כמובן את גם ירן חסוקה וגם צ'וקול מגברים את החימום שם, יכול להיות שינוי במערך, אבל מבחינת ירון עדיין שומר עם שיטת החמישה בלמים, אבל שני השחקנים באגפים, גם מתן פלג וגם אלי בלילתי, כמו מטוסים חוגגים על הקו, במשחק הזה פחות עושים את המצופה מהם. הנה חביב אללה, תראו את הכוח של השחקן הזה, חביב אללה, קשה לקחת ממנו את הכדור, חביב אללה, אבל הכדור הזה לא מגיע ללימה. אמרתי לכם, שחקן פיזי מאוד, שומר את הכדור בין הרגליים, אבל צריך לדעת לעשות משהו בנגיעה האחרונה, אוהב בחביב אללה. הנה עכשיו שוקרני, המהנדס של נוף הגליל, הולך ימינה, מתן פלג שם, פלג נותן את הכדור לדיין, שוב פעם לאחור למחמוד ג'אבר, כל כך רגוע בשקט הילד במרכז השדה, מצרף את פדרו בטראצ'י, עולה קדימה, פדרו, עובר טוב, משתחרר אלי בלילתי, הוא נותן את הכדור, כך קבל בלילתי, בשמאלית שלו, בנגיעה רכה, לאוהב חביב אללה, שוב לבלילתי, איי איי איי, אוהב. נוסבאום, עלה את הכדור, חביב אללה עוד פעם, משיג את הכדור עכשיו, מתקן את הטעות שלו, פדרו, הולך לאחור, לדויד אקאווה, אקאווה רואה את ג'ניה ברקמן לרווח את המשחק, אבל הולך לא ככה מחזירים, סיכמנו שלא מחזירים למרכז השער, שבוע שעבר שולמייסטר, ראיתם מה עשה, ועכשיו סגים עלול במקום, מתקן, שולח את הכדור חזק לחביב אללה, לא מצליח לגוח. נוסבאום רוצה החוצה, שוב ג'פרי נוסבאום שלח את הכדור מצוין לביטון, נוסבאום 1-2-3 נופל ומחזיק בכדור, הוא ג'אבר רק דוחף ואומר מה עשיתי, נוסבאום ג'אבר תרגיעו קייל דיבי ג'ורג' דיבה, איי, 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 כדור לא טוב. אין לו כדור!
הנה כרטיס אדום. כרטיס אדום למאמן אלי כהן. כרטיס אדום למאמן אלי כהן. צועק, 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 וגם שופטת הרביעית ורואית אדום ומיד שולחים אותו החוצה. הדבר על הקו, שוקרני, לימה, שומר בגופו, עדיין לימה. שוקרני, אלי בלילתי שולח את הכדור טוב, חביב אללה לא מגיע, אולי עכשיו מתן פלג, אולי הכדור הכי קרן, עד אבויה. גיא דיין הולך לפינה, מחצית שנייה נפתחה יותר בקצב מאשר המחצית הראשונה. הנה גיא דיין, לפני דקות אחדות עשה קרן טובה וכמעט ראינו את הראשון. גיא דיין, עקבה מחכה לכדור, דיין מעלה את הכדור חזק, הנה נגיחה! ברקמן, החוצה. פטריסיו סייג עומד על הקווים, עוזר המאמן של אלי כהן. זה שינהל את העניינים עכשיו. אנטמן. חדו חזק של אנטמן, עקבה, שם את הראש, לוקח שם את השחקן, וואי כמה מסוכן. הניטור שלו רואי ביטון, רבינוביץ' על הדשא, אבל מיד קם. פדרו באטראצ'י. כדור יוצא החוצה. לטובת ג'פרי נוסבאום. נוסבאום שולח כדור חזק, אורן לא עולה לכדור הזה. הנה סגי מלול. סגי מלול של החדו חזק. דראי. רבינוביץ', טוויזר. מתאוס. הנה אנטמן. הולך שמאלה, אוהד אל בוליה. אל בוליה. שם אלון דראי. נוסבאום. נסתה להסתחרר. נוסבאום, תחרר. רואה את הצעה. גם ג'פרי נוסבאום גיא דיין תמיד ליד הכדורים הנייחים לטובת נוף הגליל. פדרו לידך, תן לו את הכדור בשביל לרוץ, אבל הולכים על כדורים ארוכים. פדרו מחכה, והכדור עכשיו מגי דיין לעקאווה, משתלט, הנה התוצאה. חוטפים את הכדור ומיד צירוכים למרם ביטון. שולח את הכדור לטוויזר, רס טוויזר, משתלט על הכדור. רס טוויזר הולך לפינה, יש לו כדור רגל טוב לסקורר הזה, אבל פטראצ'י מרחיק. עקאווה. הנה אוהד אלבוליה. אוהד מתקדם, עדיין אוהד, משתחרר טוב, אוהד, חייב למסור שמאלה, זה מה שהוא עושה. הנה זהי, מסוכן, הנה הסיבוב של אורן! האם יש שם נגיעת יד? לא אומר השופט, אבל פדרו פטראצ'י מתקן על כל הטעיות של החברים שלו. בצד השני עולים קדימה, רואי שוקרני, אלי בלילתי, תראו את המירות שלו, בלילתי! נחב שם את רואי רבינוביץ'. נוסבאום. ברק
כמובן שלא יחד כדור חזק. מתאוס! אנטמן. אורן נוגח לטוויזר, פטראצ'י, יופי של טיפול בכדור, פדרו לקדימה, והנה אורן חוטף את הכדור, טוויזר, עכשיו אקו במומנטום טוב, טוויזר, מה עושה רז, מסתובב, ג'אבר, הקאווה של מחמוד ג'אבר עולה קדימה, שולח את הכדור לאלי בלילטי, עושה את הסיבוב, בלילטי, ג'אבר, יופי של טאצ'ים ומסירות, ג'אבר, סיבוב אחר סיבוב נופל, וצודק זוכה בכדור, אחר הנהיגה של רז טוויזר. סגי מלול הולך ימינה, שם נמצא ג'יניה ברקו, יבגני ברקו נמצא את הכדור אחרון ג'אבר, אבל ג'אבר הולך עוד ימינה, גיא דיין משאיר את הכדור לברקו, מחמוד ג'אבר באמצע הוציא את הסיבוב לדיין, מתחיל להתקדם, זה מעניין, דיין לחביב אללה, שוב דיין, הכדור נשלח לאלי בלילטי, עוצר את הכדור, מרים את הראש, אלי בלילטי, הכדור עלי גבוה, והכדור הזה נברח מג'ורג' דיבה עד ג'פרי נוסבאום. ברקמן עולה ימינה, מתן פלג עם הכדור, פלג הנה עכשיו מתן פלג, תביא את הכדור עולים קדימה, חטיפת כדור למחמוד ג'אבר לרועי שוקרני, שוקרני מתחיל להתקדם, שוקרני לגיא דיין, רוצה לבעוט, גיא דיין, יופי של הצילה, ידענו כמה שאתה מסוכן גיא דיין. אנטמן את הכדור לפינה, מזנק, אבל הכדור הזה עובר החוצה. אופק אנטמן, דניאלי בלילטי, שולח את הכדור לאמצע, אבל אף אחד נמצא שם, עכשיו אולי כמעט מטז חוטף. טוויזר מחכה לכדור, אבל שם אירם ביטון, נוסבאום לאמצע. שם אלון דירי, דירי נחסם, כל הטובה של דיין, הנה לימה, עושה את הסיבוב, לימה חייב לשחרר, לימה, עדיין לימה, ברקמן אופציה לקבלת הכדור, ברקמן שולח את הכדור חזק לאלי בלילטי, שם נוסבאום, שולח את הכדור חזק, מקבל אותו פעם ג'פרי בנגיעה לטוויזר, טוויזר חייב להיות בחלק הקדמי, ועכשיו אורן, וזה שעם הכדור נופל, עיקר עבודה, פדרו. משתחרר פטראצ'י, עדיין פדרו, שולח את הכדור חזק לאלי בלילטי, עולה והיב חריבה ללא בנוגדל, משתלט על הכדור והיב, עושה את הסיבוב, שוקרן לידו, והיב, הולך שם, והיב לבד, אבל ג'ורג' דיבה חוסם אותו, שני שחקנים פיזיים מאוד. שוקרני, בנגיעה, דיין עם הכדור, יש שם הכדור. אני בטוח שגם הרוח הגבית נגיעה לכאן לנוף הגליל, כי בדקות מאוד טובות אנחנו סוגרים שעה של כדורגל. הנה גיא דיין, האיש בשמאלית המסוכנת, גיא דיין מעלה את הכדור מסובב כמעט, מי ידחה, כן, כדור מצוין, רק לגעת,
ואם תוסיף עכשיו נכון, נכון, אלי כהן הורחק, אלי כהן היה כדור שהוא חושב שהשחקן, הייתה עבירה על שחקן שלו, הוא מתחיל לצעוק גם לכיוון השופט וגם למיתר שמש, וכשאלי כהן צועק, אני גם מכאן שומעים את הצעקות שלו, הוא עם התנועת ידיים שלו, מיד, ידום ישיר, לא כמו באקסל, שני צהובים, והוא מבין את הטעות שהוא עשה, עולה ופטריסיו סייג, האגדי, עומד עכשיו על הקווים מנהל, אבל בינינו, מה זה הרחקה? לא, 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 ישיר, ידיים ישיר, ידיים ישיר, הכללה כנראה הדברים היו קשים, הנה ג'פרי נוסבאום, מעלה את הכדור, איי, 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 ג'פרי נוסבאום מעלה את הכדור הזה לא טוב, ועכשיו יהיה לנו חילוף כפול, שאלי כהן אומר לעוזר המאמן פטריסיו סייג, אז זה מה שקורה, גם חן ידען, כנראה שאחד שיודע הדבר הוא זה שיכנס, כן, אמרתי, אמרתי, אמרתי. אני חושב שזה נקרא העלאה. עידו, זה לא הרחקה, זה... זה לא הרחקה, זה העלאה. בסך הכל מעלים אותו כמה מדרגות. נכון, הגיעה אישרה. יופי, ג'ניה. עכשיו, עכשיו, הנה הגול. תכף יבוא, תכף יבוא. תכף יהיה החינוך, כן ידע נתעכב טיפה, ומי שיכנס הוא כמובן השחקן רועי הר. אז רואי הר תכף ייכנס, ורועי הר באותה עמדה שיכנס נכנס בעצם מה אתה עושה? גם אתה לא מרים אני הולך לג'ינה ברקמן לבעל ילתי, מנסה להשתלט על הכדור, עובר טוב, אדם בעל ילתי, משתחרר מכולם, חייב למסור, זה מה שעושה לכם, מתן פלג, מתן, הולך לגי דיין, שולח כדור חזק, לימה בנבדל. רוי הר, זה שנכנס... זקאווה שוקרני כדור יצא החוצה אז המון עצבים יש במדרשים אחרים ואנחנו עדיין שואלים איך יתעורר המשחק כאן אצלנו בודד שוקול הוא זה שיכנס
צ'וקול תכף ייכנס בנוף הגליל. יודעים שצ'וקול נכנס, משהו מעניין קורה. ג'פרי נוסבאום, 66 דקות של כדורגל. אחמד זאי. אנטמן. זאי אחמד עולה קדימה. וואי, עושה את העברה. דוד, וואי, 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 אומר, יש כאן חילוף עכשיו. מחמוד ג'אבר. הקה 67, חילוף ראשון בנוף הגליל. יוצא מחמוד ג'אבר, נכנס שבע, עוד את צ'וקו. עדים את צ'וקו. מחמוד ג'אבר, פניתו כמו לעודד צ'וקו. כדור אצל הרם ביטון. כן, ידען תכף ייכנס באקו. ביטון שולח לכדור הזה חזק גבוה. כולם לוקחים ואחד עם הראש לידיים של השוער סגי מלול. פדרו בטראצ'י עולה קדימה. אלי בלילתי. אקו עד עכשיו עומד טוב מול המוליכה של הליגה. פדרו. צ'וקול מחכה לכדור הראשון, הנגיעה הראשונה, אבל הכדור הולך ימינה לג'יניה ברקמן. פלג בצד ימין, מי באמצע? שוקרני, שוקרני, שמאל לאלי בלילתי. סגר טוב, כדור לגיא דיין. דוד הקאווה, שוקרני. סיימון תנועה באמצע, חייב להניע את הכדורים גם כדורי עומק. הנה ברקמן רואה את אלי בלילתי שולח לו את הכדור, אבל נמצא שם ג'פרי נוסבאום. אמצע. עקאווה. שואל את כולם מה אני עושה, שולח את הכדור לאף אחד, כי אוהד אלבוליה נמצא שם. זהי אחמד. הולך לאחור. אוהד. מרכז השדה. הכדור של הר. רועי הר. לא מצליח להשיג את היד שלו, והכדור אצל צ'וקול. הנה צ'וקול מתחיל לפעול, פעם אחר פעם הכדור ברגליים שלו. פדרו בטראצ'י שולח את הכדור לגיא דיין, עושה את הסיבוב, רואה את בלילתי מצד שמאל, שולח לו את הכדור, בלילתי שומר את הכדור בחיים, הולך למרכז השדה לברמן. אקו הולכת לאחור וזה מסוכן. אקו מסוכנת, מסתכנת את עצמה. צ'וקול רוצה עכשיו את הריקוד שלו מול אוהד אלבליה, שולח את הכדור טוב, חזק מדי. סכן ידען תכף ייכנס, שבע על הגב. עוד לא, השופט לא מאשר את המהלך. אוהד אלבוליה עובר את הראשון, את השני, עדיין אוהד, את השלישי עובר, חייב למסור, אבל הוא מתעקש. אלבוליה עושה זאת לבד. רם ביטון הולך לאחור. הר, רועי הר, ונגיעה לרועי הר. הר פנה את הדרך אבל לא מצליח לעבור. רועי הר כמעט לוקח אותנו לפסגה של הר. הנה מתן, הנה אלי, מהר קאווה. בלילתי נימה, go out. ג'יניה ברקמן. עקאווה. הנה גיא דיין שולח את הכדור חזק לג'אבר, לא עובר את כולם, הכדור יוצא. הכדור נשאר לטובת ג'פי נוסבאום. שולח את הכדור חזק, נוסבאום
אורן נוגח, ועכשיו היא כמובן חילוף, שכן ידען ייכנס יוצא 51 אורן נובל נכנס 7 חן ידען נובלתה 71 וכן ידענו אלה שמחזקים את הרצה אלי בעלילתי משתחרר איי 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 אלי מה עושה יותר די פדרו פטראצ'י שולח את הכדור רוי שוקרני עדיין רוי פלש את הדרך דרך האמצע לעודו צ'וקול צ'וקול מתחיל לפעול צ'וקול בעלילתי לעודו צ'וקול הנה הקאווה הקאווה כמעט מסובך פדרו באטראצ'י פדרו עם הכדור שולח את הכדור לרודות צ'וקול צ'וקול עכשיו הכדור ללימה שוקרני לגיא דיין דיין בשמאלית שלו שולח את הכדור למתן פלג מעלה אותו לצ'וקול אבל הכדור הולך לקרן גיא דיין גיא דיין מעלה את הכדור מסובב עובר את כולם אבל הכדור לא מגיע לראש של נוף הגליל פדרו פטראצ'י הולך לעבור מנסה לעבור את חן ידן עובר אותו פדרו עוזר מאמן, הולך למאמן להתייעצות, טוב עכשיו חזק למתיוס, לחביב אללה מתקדם, ווהיב רוצה לבעוט ווהיב בועט אל הידיים של השוער הנה ההתייעצות של המאמן ועוזר המאמן ככה זה עובד עכשיו מיתר שמש אומרת לו אתה לא יכול להגיע לכאן אתה לא יכול לעבור את הקו הזה תני לי רק עוד מילה או עוד התייעצות אומר העוזר מאמן חבר'ה זה לא הרחק זה עבודה בעיניים פדרו הבטרד ששולח את הכדור חזק שוקרן נחפש את הכדור ליד הגריים שלך שוקרן יושא את הסיבוב עדיין שוקרן יום של הכב אלי בלילתי הנה רוחב דקה 75, חילוף לנוף הגליל, יוצא 14, הוליד חביב אללה, נכנס 13, סמיר פרוד. מגיע למצבים, יכול לעשות יותר ממה שהוא עושה כי מדובר בכישרון אדיר השחקן הזה סמיר פרהוד כובש שבוע שעבר את השער של נוף הגליל השלישי הראשון שלו ועכשיו הוא נשלח קדימה לאותה מערכה לימה אל בוליה מרחיק חן ידען מצטרף, אבל הקאווה שם שומר את הכדור, הולך הביתה לשוער סגי מלול.
דיין. ברקמן. אמצע, אמצע. יופי גל. הנה עכשיו הכדור נשלח מדיין, בלילתי נוגח. נותן את הכדור לפרהוד, פרהוד סמיר, שולח את הכדור, מתחיל לרוץ. עלי קייל לפית השטח, הבן שלך לפרהוד, נכון? כובש שער שבוע שעבר, אלי בלילתי. הזמן עובר רק 13 דקות, זה מה שנשאר. בלילתי אין שערים, אין שערים, ועכשיו אולי התקווה היחידה והאחרונה של נוף הגליל הוא סמיר פרהוד, שעולה שבוע שעבר ברגיעה הראשונה כובש את השער השלישי של נוף הגליל, הראשון שלו סמיר חנה פרהוד. וחבר'ה, אני שואל את עצמי, לא ככה צריכה להיראות קבוצה שמובילה את הליגה וקבוצה שנמצאת במקום הראשון, כאן בבית, עם כל התנאים. שבת עוד לא נכנסה, אדוני המאמן ירון. ציפיתי למשחק שוטף יותר, למשחק שאתה תשלוט באירועים ותסכן יותר את אנטמן, שפה ושם מציל כמה כדורים, אבל נוף הגליל בהחלט לא יכולה להיראות ככה, אם החשיבה היא כמובן ליגת העל. וכמובן אמרו לי לפני, קשה מאוד להגיע למקום הראשון, אבל יותר עוד קשה לשמור על המקום הזה. תראו עכשיו חן ידען שנכנס בנגיעה הראשונה, יש שם שחקן פצוע רועי רבינוביץ', והשופט עוצר את המשחק. עוד חילוף כפול תכף נקבל אצל המאמן המורחק. מאז שהוא הורחק הוא מתפקד יותר מהמדרגות שם למעלה, גם פיטר אליאס וגם השחקן חנן ביטון, שני שחקנים שיכנסו לחזק את הקו האחורי של אקו, שפה ושם מתחילה להבין שנקודה יקרה, וגם כרטיס צהוב לאופק אנטמן, משחק עם השעון, השעון ממש מעל הראש שלו, מחזיק יותר מדי בכדור, והשופט יואב מזרחי נותן לו כרטיס צהוב, אומר לו שחק יא חביבי. חילוף לאקו, יוצא מספר 8, רועי רבינוביץ', מתכנס מספר 2, חנן ביטון. חנן ביטון החליף את רועי רבינוביץ', שחקן קישור באקו. חילוף נוסף, פיטר אליאס. נכנס מספר 20, פיטר אליאס. מחליף את אחמד זהי. יוצא 11, אחמד זהי. מה זה, את הילד? אז עוד חילוף האחרון של אקו בצעת 5 חילופים. כן, ידע רואי הר, פיטר אליאס, חנן ביטון, משחקנים שיכולים לחזק.
את הקבוצה של אלי כהן. דווקא חוזרים לאחור. הכדור עכשיו עולה גבוה, פטר. אבל עכשיו כן, עם הכדור הזה. חן ידען, שולח את הכדור טוב. אקו חייבת לעלות קדימה, עדיין חן ידען, הולך בספלית שלו. חן ידען, חייב למסור את הכדור, דווקא הולך לאחור. עכשיו נמצא עלי קייל, שמאלה לאוהד אלבוליה. חן ידען עוד פעם, בנגיעה לאחור, אבינוביץ'. חן ידען, מנהל את העניינים מאז שנכנס. הכדור לפיטר אליאס. בנגיעה לביטון. חנן פיטוס לפיטר אליאס, אליאס שולח את הכדור לבלם. עלי קייל רואה את מתאוס, לא מתרגש כל כך. דופק רנטון המוצב. הנה עכשיו פיטר אליאס יכול לעלות קדימה. אליאס מתקדם, שולח את הכדור לאף אחד. פדרו פטרץ שעושה עבודה טובה, כדור לחן ידען, חותך אותו. חן בנגיעה לביטון, למה אתה לא רואה את אולי עכשיו? הרם ביטון לעשות תרגיל במקום לבוא את השמאל, עוצר את הכדור, מנסה לעשות צ'יפ, אבל הכדור לא מגיע ליד הנכון. ברקמן, 82 דקות, הכדור לכבוד. סמיר מריף את הרגל ויש שם עבירה. כדור חזק לטובו של חן, חן ידען, פדרו נופל, סמיר פרהוד נלחם על הכדור, פדרו עכשיו יוצא, כדור מהרגל של שחקן אקו, רועי הר, שולח אותו החוצה. דיין מחזיר את הכדור לאקו, ג'ורג' דיבה מתחיל עם השוער אופיק אנטון. מי יכבוש ומי יעיר את המשחק הזה? אולי שוקרני, אולי דראי. מתאוס מחכה לכדור, פרהוד מחכה לכדור, ג'ורג' דיבה זוכה בו, הולך שמאלה לעלי קייל. עלי קייל לא מעיף סתם את הכדור, שולח כדור טוב לאמצע שמגיע לחן ידען, מתחיל את הריצה. חן ידען, הכדור שלו לא מגיע ליעד שלו. איך אלי, עד הסוף, אל תעצור. אלי בעלילתי, ביטון צמוד צמוד אליו, חנן ביטון לא מצליח לעצור אותו, ועכשיו הכדור אצל חן ידען עוד פעם, יכול לתקן את הטעות שלו. חן, ביטון, שוב הכדור בכיוון של תל אביב, לא מגיע. דיין, אין עם הטעם פלג. לרועי שוקרני. שוקרני שולח את הכדור חזק לפרהוד, ויגיע, לא מגיע. וואד אלביליה, הנה רבינוביץ', ביטון, כדור עכשיו עובר את כולם. טעיף, סגי סגים אלול, אין זמן, אין זמן, אומרים לו שחק. סגים אלול מתקדם, שולח את הכדור חזק לכיוונו של אליאס. שם דגל נגדל, עכשיו עוד חילוף כפול בנוף הגליל, כשירין חתוקאי ומוניר חג'ראת הם אלה שיכנסו, התקווה האחרונה של נוף הגליל. הזמן אומר 85 דקות של כדורגל. מוניר חג'ראת, שחקן תקיפי, חלוץ שגודל כאן בנוף הגליל. ירין חתוקאי תכף גם ייכנס, שחקן קישור. הנה פדרו מטראצ'י, פדרו שולח את הכדור לגיא דיין. דיין חכה לי בלילתי, שולח את הכדור אלי, לא לאבד. אבל ביטון גובר עליו. חן ידען מחכה לכדור, זוכה בו. חן ידען מתחיל לנוע קדימה. חן ידען שולח את הכדור טוב לאמצע. זה יכול להיות מעניין. ביטון הולך עוד שמאל, אירן ביטון. מצרף את אוהד אלבוליה. אוהד חייב למסור. משתחרר טוב אוהד. מצ'וקול. עכשיו הנה הביטה. הנה הביטה!
יש כדור קרן. איזה קרן? הוא לא נגע. אדוני השופט ראה כדור קרן, יהיה מעניין לבדוק את זה, אבל הכדור כבר הולך לפינה. אירם ביטון, הנה החילוף, מוניר חג'ראת מחליף את רועי שוקרני. חילוף בנוף הגליל יוצא 55, רועי שוקרני נכנס 99, מוניר חג'ראת. אז מוניר חג'ראת, סמיר פרהוד בהתקפה, לימה בהתקפה, הרבה חלוצים, ביטון משחק, ביטון מצליח לעבור, איפה הרוחב? ביטון, הנה הרוחב, הנה הכדור הולך לקרן נוספת, עוד לא. הקאה, דוד הקאה, שם את הרגל. שוב אקו מצליחה דרך שמאל, אוהד אלביליה, שולח את הכדור. אבל לא מצליח להרחיק, אירם ביטון עושה עבודה טובה בדקות האלה, אלביליה לידו, אירם ביטון, הכדור הולך דווקא לאחור, אלון דרעי, דרעי, ממש הביתה לג'ורג' דיבה, פיטר אליאס מחכה לכדור בצד ימין ביטון, פיטר אליאס בנגיעה, או פעם פיטר אליאס, אל תרוץ סתם, אלון דרעי, חוש תחוש באמצע, נותן את הכדור לחני עדן, חן, יש לו שמאלית טובה, מתחיל להתקדם, חן ידן, שולח את הכדור, חייב לקבל אותו בחזרה מביטון, עכשיו אולי, והכדור הזה הולך לכיוון של מפגעים, נשאל את זה, עכו כשוהד אלביליה, אלבוליה עם הכדור. שוקול, לימה, מוניר חג'ראת, דיין, זה לא מגיע ליד, יש שם שחקן של רוף הגליל על הדשי, שוקול, אבל חן ידען, עכשיו מוציא את הכדור, למה חן ידען מוציא את הכדור? אנחנו משחקים כדורגל, עכשיו אנחנו נגיד תחזיר את הכדור לעכו, פתאום הר ידען, שולח את הכדור לאמצע, לא טוב, מוניר חג'ראת, לדיין, דיין, שולח את הכדור לאמצע, חוץ תמיד, עד הסוף, חג'ראת, מנסים להטריף אותם כאן, מועדים, ועכשיו גיא דיין, 89 דקות. האם נוף הגליל תצליח להיות בפסגה? האם תצליח לכבוש נגד עכו? גיא דיין, הכדור עולה גבוה, ברקמן נוגח, חוצה. תכף נראה כמה זמן מוסיפה מיתר שמש, 5 דקות. 5 דקות תוספת זמן. קדימה נוף הגליל, 5 דקות תוספת זמן. כדור חזק. עוד שהיה צריך להיות 8, לא 5. עקבה, הולך הביתה לשוער שלו, חייב להעיף, זה מה שעושה סגי מלול. לחץ טוב של רב ביטון. עוד אלבוליה. חן ידן, הולך שמאלה. אופסייד. הנה עכשיו חן ידן, מנסה לעבור. חן ידן, הולך הביתה, הולך לחבר שלו. יכול להיות מעניין, מצליח לעבור. לא, ולא, ולא. לאט לאט, למה מהר? לאט לאט. דיין, אקווה. כדור חזק, כמו של לימה, לא מגיע, גיא דיין משתלט על הכדור, לצ'וקול,
אולי עוד צ'אנס מבית היוצר של צ'וקול. צ'וקול מוצא לגיא דיין, פרילתי מצד שמאל, שולח את הכדור דווקא שם לפרהוד. פרהוד שולח את הכדור חזק, יש כדור קרן, לא, נראה שופט, יש כדור חוץ, יש כדור חוץ. שתי דקות מתוך החמש עברו, אלי כהן מריח את הנקודת חוץ כאן מול המריחת כל כך עיקרה נקודה כאן בבית הגרין מול הקבוצה הטובה, אבל היום בכלל לא מזכיר את עצמם בשבוע שעבר ומחזור הקודם, נוף הגליל, חג'ירת, צ'וקול, עדיין צ'וקול, התחיל את המבצע האישי שלו, צ'וקול, חייב את העזרה, צ'וקול, הולך לפינה, עדיין צ'וקול, מאין יבוא עזרי, שואל, צ'וקול, נפסיד את הכדור הזה. ג'ניה ברקמן, שולח את הכדור לפדרו באטראצ'י, מוניר חג'ירת מחכה, לימה מחכה, פרהוד מחכה, כדור אחד, זה מה שהם רוצים. הנה פדרו בדרת שנותן עם מתן פלג, הולך לפינה, מתן פלג חייב לעשות משהו, נוסיף כדור קרן, ועוד פעם, גיא דיין, גם גיל ברעם עכשיו נכנס לכאן הדשא, לעוד את החברים שלו, שתי דקות בלבד, זה מה שנשאר לירון הוקנבוים ולשחקנים שלו בשביל להשאיר את הנקודות גם בבית, את כל הנקודות. ירון הוקנבוים רואה עכשיו את גיא דיין, הולך לכדור קרן, הכדור עכשיו עולה גבוה גבוה, הנה הנגיחה, לא יצא, עדיין לטובת נוף הגליל, הכדור אצל פרהוד, פרהוד מחזיר אותו עוד פעם, הנה הנגיחה! מוניר חג'ירת, איך גבוה. שתי דקות זה מה שנשאר, ציפינו לגולים במשחק הזה וכמה שאנחנו מאוכזבים כמוכם שאף שער נופל כאן, לא חשוב את הצבע. אנטמן ידען, חכה והכדור הולך החוצה, רגע של סחרה של אליבלילתי של נוף הגליל. תראה כמה זמן ביטון, חנן ביטון. כמה זמן, יואב? את ידען. שולח את הכדור חזק, והשופט עובר המון זמן. תמשיך לשחק עם השעון, אז אני עושה כדור שעובר. לא צריך ככה, יופי. לנוף הגליל, פדרו בדרצ'י, שולח את הכדור לצד השני, שם שם את המפלג, עודד צ'וקול. בדרצ'י, ג'יניה ברקמן. דקה חמה של כדורגל, הכדור עולה ללימה, משתלט עליו לימה, צ'וקול מחכה לכדור, מנסה לבעוט! איזה הורדת כדור של לימה לצ'וקול, אבל הביתה של צ'וקול לא טובה. בצד השני ערן ביטון, ביטון הולך שמאלה, ג'פרי נוסבאום, רואה את חן ידן, נוסבאום הולך לאחור, דרעי. זה יכול להיות מעניין, רואי הר, בא ימינה לביטון, ביטון מחפש את הכדור. חנן ביטון שולח את הכדור עכשיו לטובת הר דרי. הזמן עובר, נוף הגליל חייבת לחטוף את הכדור. גו לימה, גו! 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 יש כאן הכשלה של פיטר אליאס, לא אדום, זה כרטיס צהוב. ירון, ירון, המאמן. לא, רוצה אדום. רוצה אדום, לא רק הוא. גם, נכון. גם הוא וגם גיל ברעם. בואו נשאר עם ההתקפה האחרונה. האם נוף הגליל תיקח את כל הנקודות? נוף הגליל רוצה את כל הקופה. אלי בלילתי עם הכדור האחרון במשחק הזה. בלילתי מעלה את הכדור. הנה הנגיחה. הכדור מגיע לאן? עכשיו לימה. צ'וקול משתלט על הכדור. יש לו שמאלית טובה. עדיין צ'וקול מעלה את הכדור. איפה? מי ינגח את הכדור הזה? אף אחד באדום. הכדור אצל דיין.
דיין, כולם למעלה, כולם למעלה. אלי ברילתי, מגיש עוד כדור טוב. איפה הנגיחה הטובה של לוף הגליל? אף אחד, נמצא שם, פדרו בטראצ'י. יכול לבוא, אבל הכל סגור. אלי ברילתי, מעלה את הכדור, אופה, ברילתי. הנה ברקמן, ברקמן, איפה הכדור? לימה לא מצליח להשיג את הכדור הזה, והנה השריקה. הנה השריקה, כמה אכזבה יש כאן בלוף הגליל. יודעים ללחוץ רק בדקות האחרונות, לא, הייתה תוספת של 5 דקות. הייתה 5 דקות, ואקו יכולה להיות מאוד מעודדת מהנקודת חוץ הכל כך יקרה כאן בחוץ. עוד תיקו, 8 תיקו.